שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נבין למה בעצם אנחנו לומדים מטריצות אלמנטריות כאן ועכשיו. כי מסתבר שמטריצות אלמנטריות הן הפיכות. מטריצה, הפיכה ספציפית, שהיא אלמנטרית. בואו נראה את זה. תחילה כהרגלנו, תזכורות. בואו נראה מהם התזכורות שנצטרך בשיעור הזה. יש לי A מטריצה ריבועית. אם קיים, קיימות b ו-C, מטריצות ריבועיות כך ש-AB שווה ל-i וגם ca שווה ל-i, אז b שווה ל-c, ואז יהיה לי ab שווה ל-i וגם ba שווה ל-i, ולכן a תהיה הפיכה. a הפיכה אם ורק אם הדרגה שלה היא n, a הפיכה אם ורק אם משקולת שורות למטריצת היחידה i. זה מה שאנחנו צריכים. הנה עוד דברים שראינו, מטריצה אלמנטרית E נקראת מטריצה אלמנטרית, אם היא מתקבלת מ-I על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת על השורות שלה. לקחתי את I, ביצעתי פעולה אלמנטרית אחת, קיבלתי את E, קוראים לה אלמנטרית. מה המשמעות של מטריצה אלמנטרית? אם לוקחים את I ומבצעים פעולה אלמנטרית F, לוקחים מטריצה A, כופלים משמאל ב-E, מקבלים ביצוע הפעולה האלמנטרית על שורות של A, ואם לוקחים פעולה אלמנטרית על עמודות, מבצעים אותה על I, מקבלים מטריצה אלמנטרית, כופלים את A מימין, ומקבלים ביצוע הפעולה האלמנטרית על עמודות A. את זה כבר ראינו. בואו נראה את המשפט שיהיה לנו עכשיו. משפט: כל מטריצה אלמנטרית היא הפיכה, זה לא יהיה כל כך מסובך, וההופכית שלה גם היא מטריצה אלמנטרית. כלומר, לא רק שהמטריצה האלמנטרית היא הפיכה, גם ההופכית שלה תהיה מטריצה אלמנטרית. בואו נראה את ההוכחה. תחילה נבין את זה באופן עקרוני, אחרי זה נכתוב את זה בצורה רשמית. אז העובדה שהמטריצה האלמנטרית היא הפיכה, זה לא כל כך מסובך. מה זה מטריצה אלמנטרית? מקבלים אותה מביצוע פעולה אלמנטרית אחת על שורות מטריצת היחידה. ולכן מטריצה אלמנטרית שקולת שורות ל-I, למטריצת היחידה. והרגע אמרנו שמטריצה היא הפיכה, אם ורק אם היא שקולת שורות למטריצת היחידה. מטריצה אלמנטרית שקולת שורות למטריצת היחידה, אז היא הפיכה. את החלק הזה סיימנו. עכשיו בואו נראה שההופכית שלה תצא גם עם מטריצה אלמנטרית. אז קודם נבין רגע את הרעיון. ראינו שלכל פעולה אלמנטרית פי, יש פעולה הפוכה, נסמן אותה פי במינוס אחד, שמבטלת את הפעולה פי. הפעלתי שורה בארבע, נחלק אותה בארבע וחזרנו חזרה. הוספנו לשורה שבע פעמים שורה אחרת, נחסר שבע פעמים אותה שורה, חזרנו חזרה למקורות וכן הלאה. לכן, לכל פעולה אלמנטרית על שורות, יש פעולה אלמנטרית הפוכה שמבטלת אותה. והפעולה ההפוכה גם היא מאותו סוג. כשכופלים בסקלר, הפעולה ההפוכה זה לכפול בסקלר אחר, בסקלר ההופכי. כשמוסיפים כפולה של שורה, הפעולה ההפוכה, הוספה כפולה, כפולה של אותה שורה. פשוט מוסיפים כפולה אחרת, וכן הלאה. אותו סוג של פעולה. אבל רגע, זה בפעולות האלמנטריות. אנחנו עוד צריכים להראות שזה עובד גם במטריצות האלמנטריות. אז בואו נסתכל. E שווה לפי של I. כלומר, אני אקח את I, אני אבצע את הפעולה פי, אני אקבל מטריצה אלמנטרית, נקרא לה E. בואו נבצע את הפעולה ההפוכה פי מינוס אחד ונחזור חזרה ל-I. מה זה אומר? ניקח פי מינוס אחד, נבצע את זה על E, את הפעולה ההפוכה, נבצע על E, אבל רגע, מה זה E? E זה פי של I. לכן, פי מינוס אחד על E, פירושו פי מינוס אחד על פי של I. ומה אמרנו שעושים? כשלוקחים מטריצה ומבטלים את הפעולה האלמנטרית שעשינו, מה נקבל? נקבל חזרה את המקור, את מטריצת היחידה. כלומר, כדי לקבל מ-E את I, עלינו לעשות פעולה אלמנטרית אחת, שקראנו לה פי מינוס אחד, כי אנחנו צריכים לבטל את פי, על השורות כמובן, וזה שקול לכפל במטריצה אלמנטרית משמאל. לכן, ההופכית משמאל של מטריצה אלמנטרית, גם היא מטריצה אלמנטרית. עשיתי פעולה, ואני מבטלת על ידי פעולה אחת. לבטל פעולה זה לכפול משמאל במטריץ אלמנטרית. את כל זה צריך לכתוב בצורה רשמית. בואו נעשה את זה. עכשיו נכתוב בצורה רשמית שההופכית של מטריץ אלמנטרית גם היא אלמנטרית. בואו נראה מה קיבלנו. פי מינוס אחד על E זה פי מינוס אחד של פי של כי I, כי E היה פי של I, ובסוף מקבלים את I. כלומר, פי מינוס אחד של E זה I. פי מינוס אחד של E שווה ל-I. לקחתי את E, ביצעתי פעולה אלמנטרית אחת וקיבלתי חזרה את I. בואו נסמן את הפעולה הזו, פי מינוס אחד, נסמן, ניתן לה שם. ניקח את המטריצה האלמנטרית המתאימה שמתאימה לפעולה פי מינוס אחד. בינתיים יש לנו E עבור הפעולה פי. עבור הפעולה פי מינוס אחד, אין לנו מטריצה אלמנטרית עדיין. אז בואו ניקח אחת כזו. ניקח את ה-i, נבצע את הפעולה האלמנטרית פי מינוס אחד, ונקבל מטריצה E1. ברור לנו ש-E1 היא מטריצה אלמנטרית. קיבלנו אותה מ-i על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת. איזה פעולה? פי מינוס אחד. מי זאת פי מינוס אחד? זאת שמבטלת את פי. אז E1 כאמור, מטריצה אלמנטרית. אבל לפי המשפט שראינו מתקיים i שווה לפי מינוס 1 על e. לקחתי את e, ביטלתי את הפעולה, קיבלתי את i. פי מינוס 1, שוב, נציב פי מינוס 1 של e, פי מינוס 1 של e זה i. E. אם אנחנו מציבים, מקבלים פי מינוס 1. אם e מבצעים את פי מינוס 1 על i e, וכופלים ב-e, מה אנחנו מקבלים? לוקחים את פי מינוס 1, מבצעים על i, מה אנחנו מקבלים? את e1. מצד שני, אנחנו מקבלים את i, ולכן מה קיבלנו? פי מינוס 1 על i זה e1, נציב את זה פנימה ונקבל i שווה פי מינוס 1 על e, שזה בעצם e1 כפול e. פי מינוס 1 על e, פי מינוס 1 על e זה לקחת את i, לבצע פי מינוס 1, כלומר e1, פולי. מאחר ואי ריבועית, נוכל לעשות את אותו דבר גם מהאגף ימין על העמודות. מה זה אומר? כל התהליך שתיארנו פה, עכשיו נעשה על העמודות ונכפול הכל מצד ימין במקום מצד שמאל. מה נקבל בסוף כל התהליך הזה? בסוף כל התהליך נקבל איזושהי מטריצה E2 במקום E1, ובסוף נעשה I, שווה למיו מינוס אחד על אי, אותו דבר כמו קודם, רק מיו זה פעולות על עמודות. שזה ייתן לי יתיק כפול אי שתיים, כי כשאנחנו עובדים על עמודות, אנחנו כופלים מימין. רגע, אז קיבלנו שלאי -E יש הופכים משמאל והופכים מימין. מה התזכורת אמרה לנו? הופכים משמאל שווה להופכים מימין, ולכן זאת ההופכית של אי. -E. אז אי -E הפיכה, טוב, את זה כבר ידענו, אבל מי זאת ההופכית? אי אחד. ומי זאת E1? E1 היא, היא מטריצה אלמנטרית. ולכן בעצם הוכחנו שההופכית של E, שזו E1 או E2, כי הן שוות, היא מטריצה אלמנטרית. כי E1 זה בעצם לבצע פעולה אלמנטרית אחת על המטריצה I. זהו חברים, זה מסיים לנו את ההוכחה. קצת כבד, קצת מבלבל, אבל זו ההוכחה הרשמית. בואו נראה את זה בדוגמה. ניקח מטריצה אלמנטרית E שהתקבלה מפעולה אלמנטרית פי. פשוט ניקח למשל את I3, נבצע פעולה פי, 1 R3 מקבל R3 פחות 3R1, ונקבל איזושהי מטריצה אלמנטרית E, הנה היא. עכשיו, נבצע על E את הפעולה ההפוכה פי מינוס 1. אנחנו כבר יודעים שאם נבצע את הפעולה ההפוכה, אנחנו מבטלים את מה שעשינו, אנחנו אמורים לחזור חזרה למקור, בואו נראה את זה. הנה שוב פעם I, מבצעים עוד פעם את הפעולה, מקבלים את E, זאת E מי מקודם. עכשיו נבצע את הפעולה ההפוכה, במקום R3 מקבל R3 פחות 3R1, נעשה R3 ועוד 3R1, ככה מבטלים את הפעולה. הנה, מה אנחנו מקבלים? חזרה את I, למה? קחו את המטריצה הזו ותעשו r3 מקבל r3 ועוד 3r1. זה ועוד 3 0, זה ועוד 3 0, זה ועוד 3 1. ביטלנו, קיבלנו חזרה את i. עכשיו בואו נראה איך כל זה קורה עם המטריצות. בואו נמצא את e1. זוכרים מזה e1? e1 זו המטריצה האלמנטרית המתאימה עבור הפעולה פי מינוס 1. לכן, ניקח את i ונבצע את הפעולה פי מינוס 1 על השורות, זה ייתן לנו את t1. זאת הפעולה פי מינוס 1, r3 מקבל r3 ועוד 3 r1. r3 מקבל r3 ועוד 3 r1. עושים את זה על i ומקבלים את המטריצה 1, 0, 0, 0, 1, 0, 3, 0, 1. זאת המטריצה e1. מה נעשה עכשיו? בואו נראה שזו באמת ההופכית. נחשב את t כפול e1, מה אנחנו מצפים לקבל? נכון, את I. הנה E כפול E1, המטריצה הראשונה, המטריצה השנייה. בואו נעשה חשבון. מה המשמעות של 1, 0, 0? תשלפי שורה ראשונה, שלפתי. מה המשמעות של 0, 1, 0? תשלפי שורה שנייה, שלפתי. מה המשמעות של מינוס 3, 0, 1? כי מינוס 3 פעמים שורה ראשונה. ועוד שורה שלישית. מינוס שלוש ועוד שלוש ייתן לי אפס, מינוס שלוש אפס ועוד אפס ייתן לי אפס, מינוס שלוש אפס ועוד אחד ייתן לי אחד. והנה יצא לי באמת מטריצת היחידה. רגע, בואו נעשה גם את החשבון ההפוך. בואו נחשב את E1 כפולי. הנה E1 כפולי, הנה מה יש לנו כאן? בואו נעשה את החשבון. מה אומרת לי העמודה הזו? עמודה ראשונה פחות שלוש פעמים עמודה שלישית. עמודה ראשונה, אחד פחות שלוש פעמים אפס. אפס פחות שלוש פעמים אפס. שלוש פחות שלוש פעמים אחד. ומקבלים אחד אפס אפס. מה אומר לי אפס אחד אפס? תשלפי עמודה שנייה. שלפתי. מה אומר לי אפס אפס אחד? תשלפי עמודה שלישית. שלפתי. והנה קיבלתי את I. זאת אומרת? אי כפולי 1 שווה אי, אי 1 כפולי שווה אי, אי 1 היא ההופכית שלי. ומי זו אי 1? הטץ האלמנטרית. איך אני יודעת? כי קיבלתי אותה מאי על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת ויחידה. זהו, קיבלנו את מה שרצינו, את ההופכית. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.